של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הם משוכללים פה. שלוש. והשמה. לך אליסבט הנרות הללו אנחנו מדליקים על הניסים ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו על ידי כהניך הקדושים וכל 8 ימי חנוכה. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות